המחקר שלנו בעצם מבקש לבחון איך קבוצות מיעוט מדברות בפני הרשויות, איך הן בעצם מבטאות את הטענות שלהן או את הסיפור שלהן בפני הרשויות. המחקר מתמקד בעצם בהאזנה בקולות של קבוצות מיעוט כשהן מופיעות מול רשויות מדינתיות, במסגרת מה שאנחנו קוראים לו הליכי היוועצות, שכיוון שאנחנו בפאנל מאוד קצר, לא נכנס לכל הנושא של מה זה הליכי היוועצות, אבל בעצם אנחנו מדברים פה על ממש בקצרה על הליכים שנוגעים או להסדרת המעמד של הקבוצה היהודית, של קבוצת המיעוט, או קבלת החלטות שעשויות, או הליכי היוועצות בנוגע לקבלת החלטות שעשויות להשפיע על הזכויות של אותה קבוצת מיעוט, קבוצה יהודית. כשבמחקר רוצות לבחון את היחס שבין הליכי ההיוועצות, שהתכלית שלהם הם הסדרים צופי פני עתיד, זאת אומרת מה הולך לקרות מעכשיו והלאה עם קבוצת המיעוט הזו, עם הסדרת היחסים שלה או עם הזכויות שלה, לבין טענות שנוגעות לנרטיב ההיסטורי, זאת אומרת, forward facing ו-backward facing. הרקע התיאורטי שלנו, מאוד בקצרה על הצעם הזה, זה התפתחויות משפטיות עכשוויות, בין היתר בבית המשפט העליון בקנדה, שמרחיבות את ההכרה בחובת ההיוועצות, ב-duty to consult, עם קבוצות ידידיות, כחלק ממנגנון של reconciliation. נוצר לעשות פה תשומת הלב ש-reconciliation בהקשר הזה, למרות שלא כל תרגילים מדעיים כפי הרבה על ה-TRC, ה-Truth and Reconciliation Commission, ששם זה באמת המונח המושג מאוד של פיוס, אבל כאן, וזה מאוד מגיע מהמשפט הקנדי, יש פה את התפיסה הכפולה של Reconciliation. יש פה תפיסה הכפולה שבאמת Reconciliation גם כפיוס, אבל גם to reconcile במובן של יישוב ההכרה בעבר עם המציאות העכשווית, משהו שמאוד רלוונטי להרבה מהדיונים שהיו פה לאורך היום. האם זה שמכירים? כמו שלמשל אומר שאין מדינת ישראל, אז זה חלק מהשאלות שעולות סביב המושג הזה של reconciliation, והשאלה התיאורטית הרחבה יותר של האם חובת ההיוועצות כוללת את ה-reconciliation עם העבר. אנחנו טוענות שבמסגרת העדויות של קבוצות מיעוט ילידיות בפני המנגנונים המדינתיים, קבוצות המיעוט הילידיות מעצבות בעצם ויוצרות את הליכי ההיוועצות או מבנות להם איזו צורה ככאלה שכוללים לצד הדיון המשפטי הדוקטרינרי בשלב הסכום המשפטי, תהיה שאין בעלות וכו', ולצד הדיון התוצאתני, כי אנחנו מדברים פה על הליכי היוועצות שהם forward facing, מה הולך לקרות מעתה והלאה, עוד נדבך מוסף ועצמאי, שמתעקש להנחיל את הנרטיב ההיסטורי של הקבוצה היהודית, של קבוצת המיעוט. ההשערה שלנו במחקר הזה, זה שחברי קבוצת מיעוט יבטאו בדברים שלהם את הנרטיב ההיסטורי, ללא תלות, לא בשאלות המשפטיות שעל הפרק, ולא בתוצאות המעשיות הקונקרטיות, ואולי זה הנקודה ככה היותר שנראה בדיון הקרוב, במנותק מהאופן שבו המדינה עיצבה את הליך ההיוועצות כצופה פני עתיד. זאת אומרת, איזשהו תהליך, איזשהו הליך של התנגדות יותר, של רזיסטנס כזה, שמתעקש להוסיף עוד מטבח מעבר למה שהמדינה הגדירה כתחילה. אז הגישה המחקרית שלנו היא להזין לקולות חברי קבוצת המיעוט, כמו שהם עולים מהעדויות שלהם, לפני המנגנונים הממשלתיים, תוך צמצום למינימום האפשרי כמובן את ההטיה שנובעת מעמדות מוקדמות שלנו כחוקרים. כדי לעשות את זה, אנחנו באמת משתמשות בכלים, צריכה להגיד שזה מחקר משותף שלי ושל רונית, נועה מאיר, של דוקטורנט שלי, ואנחנו עומדות לעובדת חצרת גיל על הפרוטוקולים של ועדת גולדברג, לא אמרנו אותם בהתחלה, אבל ההאזנה שלנו בעצם התבססה באמצעות כלים של למידת מכונה שנקראים ביטול נושאי טופ מודלינג, שאנחנו נדבר על זה. ורק צריך להגיד שעל אף השימוש ההולך וגובר בכלי של ביטול נושאי בשדה המשפטי, ובאמת יש יותר ויותר מחקרים היום שעושים שימוש בכלי הזה, עד עכשיו לא עשו בו שימוש כדי להאזין לעמדות של קבוצות מיעוט, כדי בעצם להבין איך קבוצות מיעוט מדברות, דווקא מקום שבו יש לקריאה קרובה, קריאה של עדות אחת או שתיים, סיכון יותר גבוה לשקף את ההטיות המחקריות. זאת אומרת, בעינינו, שדה שדווקא יותר מזמין את ההתערבות האלגוריתמית הזאת. רק להגיד מה מקרה המבחן שלנו, אנחנו מסתכלים על הסדרת ההתיישבות הבדואית ותביעות הבעלות של הבדואים בנגב, הקונפליקט בין מדינת ישראל בין הבדואים ותושבי הנגב התפרצו בתהליך עצמות, עיקר הקונפליקט נושא סביב שאלות של הזכויות בקרקע, היישוב החדש של הבדואים ביישובי קבע, אי ההכרה ביישובים הבלתי מוכרים, והמוחלשות של האוכלוסייה. ולאורך השנים באמת נעשו המון ניסיונות מדינתיים לפתור או להתמודד עם הבעיה של הבדואים בנגב, ובפרט פה אנחנו מתמודדות בשני מנגנונים משמעותיים שהתבססו על שמיעת עדויות. זה שני מנגנונים שפעלו במקביל, אחד מהם זה ועדת גולדברג, שהמנדט שלה היה להמליץ לממשלה על מדיניות להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב, זאת אומרת יש לנו כבר משהו שהוא צופה פני עתיד,
אבל הוא מאוד רחב במנדט שלו. זה היה באמת ניסיון לגבי הליך בירור ציבורי, פתוח וגלוי, שמשלב את נציגי קבוצת המיעוט, ושם הניסיון להבין איך ממשיכים הלאה. במקביל לוועדת גולדברג הייתה ועדה תכנונית שדנה בתוכנית המתאר למטרופולין באר שבע, התאמה, שבמסגרתה נקבעו הוראות תכנוניות בקשר לקבוצה היהודית, הקבוצה הבדואית הקיימת, וההתיישבות שלה החוקית והלא חוקית, המוכרת והלא מוכרת. וגם במסגרת ההליך הזה היה הליך קומי לשמיעת התנגדויות, לפני חוקרת שמונתה לכך, תלמה דוכן, שהייתה חוקרת ההתנגדויות. בעצם שאלות המחקר שלנו פה על case study הזה, זה מהם הנושאים שעולים בעדויות של שתי בפני של קבוצות המיעוט בפני שתי הוועדות שלנו, שתי ועדות, אחת מהן רחבה, אחת מהן מאוד טכנית-טכנית. מה היחס בין הנושאים שמעלים הבדואים בקבוצת המיעוט לבין הדוברים, היו הרבה מאוד דוברים אחרים גם בהליכים האלה, אז דוברים בקבוצת הרוב, נציגי NGO, פרופסורים, כל נציגי הממשלה וכו'. והשאלה המרכזית שלנו זה האם הדוברים הבדואים מבטאים בעדויות שלהם נדבך עצמאי שעוסק בעבר, מה שאנחנו טוענות שאנחנו סבורות שהוא נמצא בו בחלק מחובת ההיוועצות, ללא תלות באופן שבו הריבון יוצא בתהליך. למרות שהריבון ראה התהליך הזה כצפה פני עתיד, בין אם תכנוני ובין אם משפטי רחב יותר, הבדואים ייקחו את זה אחורה לנרטיב ההיסטורי שלהם. אני אגיד מאוד בקצרה שזה מתבסס באמת על שני קורפוסים שלא נבחנו עד היום מעולם, הפרוטוקולים של ועדת גולדברג והפרוטוקולים של טל מדוכן, שחוקרת התנגדויות בהליך התכנוני, יש לנו את כל הנתונים, ובאמת תייגנו גם בדואים ובדואים, וגם מפקיד נציגי הממשלה, נציגי התושבים בעלי עניין בחברי הוועדה. בגולדברג יש לנו את 19 פרוטוקולים, 8 נציגים, אני מראה מספרים, נראה לי מספיק. ובהליך התכנוני יש לנו הרבה פחות, 4 פרוטוקולים, 73 דוברים, זאת אומרת, וזה חשוב לזכור גם לסיום הדברים, הזמן קצר. זאת אומרת, יש לנו פה 4 פרוטוקולים, 73 דוברים, תדמיינו את זה כמו פאנלים, בא והולך, דובר, יורד, דובר, עולה, יש להם מעט מאוד זמן לבטא את העמדות שלהם מול חוקרת ההתנגדויות. כן, תודה רבה. אז טוב, השיטה של המיגור נושאים שלמי העדפה הבאה, אני רק עכשיו אמרתי אותה, עשיתי כל כך תורת בטרדולוגיה, היא מחפשת בעצם את הנושאים שנרחבים בתוך הטקסט, במקום לקחת בצורה ככה פשוטה את הרציפות של המילים, כמה הן נפוצות או כמה הן מופיעות, יש לנו יכולת לדגום בעצם קשרים בין מילים, ליצור איזה שהם קלאסטרים של מילים, מה שמשקף לנו הבנה הרבה יותר טובה מבחינה סטטיסטית של מה התוכן של הטקסט. כדי לעשות את זה, מה שהיינו צריכות לעשות זה להפוך את הפרוטוקולים למסמכים. כל מסמך זה דובר, זה דובר שנותן עדות. לנקות את הטקסטים מכל מיני רעשים, אם זה מילים מאוד מאוד נפוצות, מילות חיבור, אם זה מסיומות של מילים או דברים אחרים שבעצם מפריעים לנו לראות את הנושא עצמו, כן? ככה איכשהו להגיע לנקודה יחסית מדויקת עם הטקסט. ולקבוע, וזאת הייתה באמת ההתערבות שלנו בשיפוט, לקבוע מהו מספר הנושאים שאנחנו נתמקד בהם ומה יהיה אחוז הסינון של המילים הנפוצות ביותר שבעצם נזרוק אותו החוצה. זה שתי החלטות שעבדנו הרבה מאוד כדי לעשות את הקירוב הכי טוב, ופה כבר הנקודה שאנחנו כן קצת היה לנו איזשהו אלמנט של פרשנות או של הכרה עם חומר כדי לראות מה הולכים להיות הנושאים. ככה התגבשנו על מודל של 12 נושאים. אלה ענני המילים שנובעים מתוך הנושאים האלה, הם אלה הנושאים. אנחנו יכולים לראות כאן בכל אחד מהמשבצות את 20 המילים המובילות ביותר בכל נושא. זה בעצם הסיפורים ש... הכי מוביל, הכי גדול? הכי גדול, כן, זה הכי נפוץ, כן? זאת אומרת, התפוצתיות של זה או החזרתיות של המילה היא הכי מופיעה לפי הגופה. עכשיו, תודה. עכשיו, מאוד חשוב לעשות כדי להבין מה אנחנו רואים, זה לתת שמות. כן, לתת שמות לנושאים. אז תראו למשל, תסתכלו על זה, תנסו לתת לנו פה כותרת, מה הטופיק הזה. מה זה נראה לכם? חינוך לדעת. חינוך, ילד, מגזר, פזורה, מחוז, למד, בדואי, תרבות, רשות, כן, מה אתם אומרים? צמר. כן, מה אמרת? חינוך ילדי הפזורה הבדואית. חינוך ילדי הפזורה הבדואית, אנחנו רואים שהחינוך פה זה חינוך של תשתיות, כן? זה לא חינוך של מה היו נושאי הלימוד, אלא בעצם תשתית החינוך במגזר. בואו ניקח עוד איזה דוגמה. יש לנו כאן גם כן איזה נושא של תמ"ל, זה תוכנית מיתר מחוזית,
תמה, תוכנית את הארצית, אתה, מקומי, סולד. מרחב. מרחב? אני חושבת שיש פה ביטויים קצת יותר קונקרטיים שמתאימים לפרוצדורה תכנונית. זה ביטויים נפוצים שאנחנו יכולים לראות אותם בהקשר תכנוני. תמה, תמה, זה מושגים מאוד קונקרטיים בתוך הליך של פרוצדורה תכנונית. ככה אנחנו, שוב, בתהליך של ניסיון להיצמד כמה שיותר לטופיקס כמו שמופיעים, ניסחנו את הנושא של כל אחד מהקבוצות המילים הללו. עכשיו אנחנו נחזור לשאלות שהצגנו, בעצם הצגנו שלוש שאלות. השאלה הראשונה הייתה מה הנושאים שעולים בוועדות, והאם הוועדה או המכניזם כמו שהמדינה יצרה אותו, משפיע על איזה נושאים יופיעו, כאן אנחנו רואים את זה על פני כל הדוברים, כן? בלי הבחנה מי הוא הדובר, אם הוא בדואי, אם לא בדואי, אם הוא מקצועי או לא מקצועי, ואנחנו רואים שיש נושא מאוד מאוד דומיננטי בהקשר של בכתום, שזה בהליכי התכנון, שזה הנושא של תכנון מטרופוליני. זה נותן לנו איזשהו קריאת כיוון שאנחנו יכולים, כאילו תיקפנו את המודל לפי מה ששיערנו שהולך להיות, גם למשל הנושאים הדומיננטיים, עם הפרוולנס הכי גבוה, בגולדברג, שזה הכחול, זה נושאים 5, 10 ו-11, שזה בעלות משפחתית במגרשים, ישיבה שבטית באדמה, ותהליכי ההסברה של תביעות הבעלות. מה שעולה לנו כאן, כשאנחנו נסתכל פה על רשימת הנושאים, זה שיש נושאים שהם נושאים תלויי הקשר, כמו תכנון מטרופוליני, או תכנון הכפרים הבלתי מוכרים, זה נושאים, כן, יש להם איזשהו סאבסנס שהוא פרוצדורלי, משפטי, כן, תהליכי ההסדרה של תביעות הבעלות, לבין נושאים שהם יותר איזשהו של סיפור נרטיב, כמו ישיבה שבטית באדמה, שזה לא עניין של לא זכות ולא חוק ולא משפט, אלא איזשהו סיפור אחר שעולה בהם. וכדי לרדת ולהבין את זה בצורה יותר טובה, אנחנו מבחינים על פני כל הקורפוס בין הדוברים הבדואים, שהם בכחול, לדוברים שאינם בדואים. כן? עכשיו, בקבוצה הזאת יש לנו את כל הדוברים הבדואים, לא משנה מה היה התפקיד שלהם בתוך הוועדה, אם הם היו קומישנרס, חברי ועדה, או שהם היו עובדים, נציגי ציבור. אנחנו רואים כאן שיש נושאים מסוימים שהם בסך הכל בלתי מושפעים מההפרדה בין בדואים ללא בדואים, נניח נושא 4, שזה שירותים לכפרים הבלתי מוכרים, אבל יש נושאים שהם מאוד מובהקים של הקבוצה הבדואית, ונושאים מובהקים שהם לא של הקבוצה הבדואית. הנושאים של הבדואים זה נושאים 5 ו-10, אלה שעולים הכי הרבה בעדויות שלהם, וזה הבעלות המשפחתית במגרשים והישיבה השבטית באדמה. זה התוכן העיקרי של העדויות שלהם, כשהתוכן העיקרי של העדויות של הלא בדואים זה נושאים 0 ו-11, שזה תכנון מטרופוליני ותהליכי ההסדרה של תביעות הבעלות, שזה הנושאים, אנחנו סימנו אותם כנושאים משפטיים, תכנוניים, בירוקרטיים, פרוצדורליים, כלומר, בגדול אנחנו יכולים להבחין בין התוכן המהותי, סיפורי, נרטיבי, לבין התוכן המשפטי, פרוצדורלי, קונקרטי. בסופו של דבר, בוא ניגש ללב העניין שאנחנו שיערנו לגביו, זאת השאלה האם יש באמת איזשהו נדבך עצמאי שאנחנו יכולים להגיע אליו מתוך זה שהייתה לנו גם את ההזדמנות המדהימה של שני תהליכים שקרו בדיוק באותו זמן, פחות או יותר באותו נושא, אבל כן עם תכליות שונות לכל אחד מההליכים האלה. וכאן אנחנו מפרידים ביחס לעדויות של הבדואים בלבד, בין שני ההליכים. ומה שאנחנו יכולים לראות בנושא 10, זה שהנושא הזה, שהוא לא, כן, הישיבה השבטית באדמה, הוא לא נושא תכנוני פרוצדורלי, הוא לא נושא משפטי, הוא לא נושא תוצאתני, כן, הוא לא עוסק בתוצאה של הדיון בהליך, כן, לא בפרוצדורה ולא בתוצאה, אבל הוא כן יוצא ממש באותו היקף, באותה למידת דומיננטיות, שזה הסיפור, הנרטיב שהעדים הבדואים מביאים לעדות שלהם, מה שרמה קרא לזה ההתנגדות. כן, בלי קשר למה שאתם תאמרו לנו שאנחנו צריכים להגיד, או מה עכשיו חשוב כאילו בעיניכם שהולך לקרות, אנחנו נבוא בסיפור שלנו ונציג אותו. אנחנו רואים לצד זה גם נושאים חשובים שהם כן עולים בהתאמה בכל אחת מהמכניזמים שיש לנו בהקשר של ועדת גולדברג בהתאמה למה שאפשר היה לצפות, שזו ועדה שעוסקת באמת בבעלות משפחתית, במגרשים, כן, ממש את הפסילות,
הסדרה יותר כוללת של נושא הבעלות, יש התאמה, והנושאים התכנוניים זה נושאים 0, 5, 6, 4, כן, שירותים, תכנון, תכנון מטרופוליני, תכנון כפרים בלתי שוכרים. אז לסיכום, ההתפלגות של הנושאים היא מאששת מבחינתנו את מה שהיה צפוי ומתקפת את המודל. אנחנו רואים התאמה בין המסגרת, כן, בין המסגרת של הדיון לבין התוכן של הדיון. אנחנו רואים שיש הבחנה בעדויות בין אלה שבאות מאנשי קבוצת המיעוט, הקבוצה הבדואית, ואלה שלא. והדוברים הבדואים מעלים את הנושאים המהותיים מבחינתם, אלה שנוגעים לישיבה השבטית משפחתית באדמה, ואילו הדוברים הלא בדואים בעיקר מבליטים בעדויות שלהם את הנושאים המשפטיים, התכנוניים והפרוצדורליים. אנחנו רואים שיש עימות למה שאנחנו חשבנו שנצפה, כמובן שכתבנו את זה שהיינו את התוצאות, אבל כן, אין ספק שחיפשנו את זאת הייתה השאלה, הפרויקט הזה התחיל מהעבודה שלי, ובשיחה שלי עם רננה, השאלה מה התפקיד של נרטיבים היסטוריים במשפט. אז הנה, הצלחנו ככה לראות שיש כאן איזו תמונה שעולה שהיא בלתי תלויה בהקשר של הדיון הספציפי, ואנחנו רואים לצד זאת שהבדואים יודעים איפה הם נמצאים, הם יודעים מה על הפרק, ולכן הם גם מתאימים את העדויות שלהם במישור התוצאתי למה שעומד או עשוי לקרות כפועל יוצא של ההליך הזה. כמובן שיש לנו עוד הרבה מאוד שאלות שעוד לא עסקנו בהן, למשל להשוות בין העדויות לבין הדוחות, מה ממה שאומרים נקלט, איך הוא נקלט, לשאול את עצמנו האם זה משהו מיוחד לקבוצה הבדואית, שאנחנו יכולים לשחזר את זה בהקשרים אחרים. קודם כל דיברת על ועדת אור, אז זה באמת עוד קייס סטאדי שאנחנו נעבוד עליו, ובשלב זה אני באמת אודה לכם על ההאזנה.